הגעתם לאתגר דאטה סנטר, מתקן התקשוב הייחודי המוביל בישראל. הבית המתקדם ביותר למערכות המידע והתקשורת. הסוק מאויש 24 שעות ביממה ושולט על מערכי האבטחה ותשתיות המתקן. אושרה כניסתכם. גישת התכנון הייחודית של אתגר משלבת מערכות מתקדמות, יתירות מלאה, מערכי אבטחה ושירותים מתקדמים. כניסה לאולם ארונות השרתים. באזור הפרטי, תצורת אחסון מודולרית המותאמת לצורכי הלקוח. טכנאים סורקים ומתחזקים את המערכות סביב השעון. אתגר מציגה המשכיות עסקית, עמדות עבודה, חדרי ישיבות, מערך תקשורת חליפי, תמיכה תפעולית והיערכות למתקפה קימית. אתגר דאטה סנטר, תמיד בפעולה, הודות למתקן אנרגיה עצמאי המורכב ממערכות עתירות הנדסה וטכנולוגיה. גיבוי כפול של כל מערך האנרגיה, המבטיח המשכיות והתאמות לצורכי הלקוח. מערכי שירות קפדניים לתשתיות המתקן. זמן ההמתנה בחלל הטרקלין מותאם לשרת ולהנעים את זמנכם. החלל מאובזר בווי-פיי, קפיטריה ועמדות מחשב והדפסה. אתגר דאטה סנטר ממוקם במקום אידיאלי, בפארק התעשייה של ראש העין. רק כמה דקות מצירי תנועה מרכזיים, כמו כביש 5 וכביש 6. מתקנים נוספים של אתגר הפועלים בעולם. מערך גלובלי. מודל עסקי. שירות. תזכורת נוספת לחוויית השותפות שלנו בהמשך. אתגר דאטה סנטר, הרבה מעבר למתקן תקשוב. אתגר, נדל"ן טכנולוגי מהדור הבא.